שלום לכולם, היום אנחנו מתחילים ללמוד קורס חדש בשפת התכנות טייפסקריפט. טייפסקריפט זה בעצם JavaScript עם טייפים, וזה עוזר לנו עם שגיאות. יותר נכון, עוזר לנו בשגיאות בזמן ריצה. ואנחנו כמתכנתים יכולים לבקר את השגיאות האלה לפני שאנחנו מריצים את הקובץ. אז דבר הראשון שאנחנו מבינים מה אתר המקורי, זה אנחנו קודם כל צריכים ללמוד JavaScript. אז מי שעדיין לא יודע את JavaScript יכול לראות את הקורס האחרון שהעלתי, ובקורס הזה אני עובר על כל הנושאים העיקריים ב JavaScript. אנחנו נבנה שני אפליקציות, מחשבון ואיקסיגול. אז מי שכבר יודע את סקריפט, בואו נתחיל עם TypeScript. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, זה לרשום בגוגל Node.js, ואז אנחנו צריכים ללחוץ על דאונלונד. ופה אנחנו נבחר את ה-LTS, שזה בעצם long time support, כשאנחנו נבנה אפליקציות איתה, הם יחזיקו מעמד לעוד הרבה שנים קדימה. ופה אנחנו נבחר את מערכת ההפעלה שלנו, מה שאנחנו צריכים. אם זה לינוקס, אז Mac OS. ואם זה Windows, אז Windows. אחרי שנוריד ונתקין, אנחנו נפתח את הטרמינל שלנו. מי שיש לו Windows 10 ומעלה יכול לפתוח טרמינל. מי שיש לו גרסאות יותר ראשונות, שיפתח את ה-CMD או את ה-PowerShell. ואם אתם בלינוקס או במק, אז אפשר להשתמש בטרמינל. או בכל תוכנה אחרת שאתם יודעים לעבוד איתה. אז אחרי שפתחנו את הטרמינל, אנחנו נרשום פה Node-V. שבעצם זה מציין לנו את הגרסה של הנוט שיש לנו כרגע במחשב. שלי היא כרגע 16.13, וכרגע לקורס הזה, זה לא באמת רלוונטי איזה גרסה יש, הכל יעבוד אותו דבר. העיקר שזה יהיה מותקן. עכשיו אנחנו צריכים להשתמש בנוד בשביל להוריד חבילה מסוימת. נוד בנוסף לזה שהוא תוכנה שהיא מריצה JavaScript, היא גם כמו מחסן של חבילות שלמות שאנחנו כמטרניטים יכולים להוריד ולהשתמש כדי ליצור אפליקציות. אז עכשיו אנחנו נשתמש בחבילה של TypeScript, אז אנחנו נבקש ממנו להתקין אותה. אנחנו נרשום NPM, ככה אנחנו פונים אליו כדי להתקין. רווח I, קיצור של אינסטל, מקוו G, שיתקן לנו את זה בצורה גלובלית, שמכל מקום במחשב, כשאנחנו נפתח את ה-CMD או נבצע את הפקודה הזאת איפשהו, הוא יכיר את זה. ואז נרשום טייפ אחרי שזה יתקן, אנחנו יכולים לרשום npm list מקוו G, ולדעת מה הרשימה של מה שכבר הותקן. אז כרגע הגרסה שלי זה 4.93. עכשיו החבילה שהתקענו היא בעצם TypeScript Compiler, שאנחנו נרשום קבצים בשפת TypeScript, ואז אנחנו נשתמש בחבילה הזאת שהתקענו, כדי להמיר את השפה ל-JavaScript. ואז את הקובץ הזה אנחנו יכולים להריץ או בדפדפן, או דרך Node. אנחנו נראה את זה בקורס הזה. אז נפתח לנו את ה-visual-study code, כל אחד יבחר לו את התיקייה הרצויה, ובה אנחנו נתחיל לעבוד. אז בואו ניצור קובץ חדש, נקרא index.ts. נרשום פה, console .log. Hello. עכשיו זו פקודה של JavaScript, ואנחנו כתבנו אותה בקובץ TypeScript. עכשיו קובץ TypeScript אנחנו לא יכולים להריץ, לא בדפדפן ולא במחשב. אנחנו צריכים להמיר אותו לקובץ של JavaScript. בשביל זה התקנו את ה-TypeScript. בואו נראה, נפתח את הטרמינל. אנחנו יכולים להשתמש בטרמינל של Visual Studio Code, או אנחנו יכולים להשתמש בטרמינל ממקודם, זה לא משנה, פשוט אנחנו צריכים לנתב לאותה תיקייה. אז כרגע ה-Visual Studio Code נתן לנו את הניתוב הנכון לתיקייה שאנחנו נמצאים בה. אז הטרמינל נוצר לנו ישר באותו מיקום שאנחנו צריכים. ופה אנחנו יכולים להגיד TSC, שזה קיצור של TypeScript Compiler, ואנחנו נבקש ממנו לקמפל את הקובץ הזה. אז נרשום פה index.ts. עכשיו כשנעשה Enter, אנחנו נראה שבצד שמאל נוצר לנו קובץ חדש, שנקרא index.js, וכשניכנס אליו, אנחנו נראה את הקונסולוג שלנו. את הקובץ הזה אנחנו יכולים להריץ עכשיו או בדפדפן, או במחשב בזכות נוד. אז בואו נריץ אותו כרגע במחשב בזכות נוד, נרשום נוד רווח. ואת הכתובת של הקובץ. כרגע אנחנו נמצאים בתיקייה, אז אנחנו יכולים לרשום רק את השם שלו. index.js. אנחנו לא נריץ את הטייפסקריפט, אנחנו נריץ את ה-JavaScript. עכשיו אנחנו נקבל את ההדפסה של אלום. אז ככה אנחנו יכולים להריץ את הקבצים של JavaScript במחשב, אבל יש הבדל עצום בין להריץ אותם בדפדפן או במחשב. שאם אנחנו רוצים לעבוד עם אלמנטים וכפתורים, אז שנריץ אותם במחשב פה דרך הטרמינל, אין לנו אותם, ואין לנו גישה גם לדוקימנט. אז את הדברים האלה אנחנו נפגוש בשלב יותר מאוחר, אבל כרגע אנחנו יותר נתרכז בכתיבה עצמה של טיימסקריפט. אז ננקה פה את המסך, נזכור את הקובץ של ג'ארה סקריפט, ופה אנחנו נתחיל לכתוב את כל הקוד שאנחנו רוצים.